גייז, מה קורה? האמת שאני די מתרגשת לצלם את הסרטון הזה, כי נראה לי הולך להיות כיף היום. אני זוכרת בוודאות עשיתי פעם סרטון טעויות נפוצות באיפור, אבל אני חושבת שאף פעם לא יצא לי לעשות כזה חצי-חצי של do's and don'ts. הסרטון היום בא בעקבות באמת זה שאני מקבלת המון שאלות בנושאים האלה, ואני גם רואה חברות אמיתיות שלי עושות את הדברים האלה. והיום המטרה זה באמת להראות לכם את ה-do's and don'ts, עשה ואל תעשה, ואיפור יומיומי. אנחנו נתחיל כמובן עם סרום, ואני מתה על הסרום הזה, זה הקורה אורגניקס נוני ברייט ויטמין סי סרום. אני ממליצה לכולם להתחיל עם סרום, אני הולכת פשוט להניח את הסרום על כל הפנים. סיפרתי לכם על הסרום הזה לעיניים שאני נורא נורא אוהבת, זה הביולומין סי אי סרום, זה גם עם ויטמין סי, כמו שאתם שמים לב, אני מאוד אוהבת ויטמין סי בשגרת הטיפוח שלי. זה של דרמלוג'יקה. עכשיו, זה מספיק ביום. או שתשימו קרם עיניים, you do you, אבל אני הולכת בצד של ה-don'ts, שזה הצד הזה שלי, לא, זה את הצד הזה שלי, לא, איזה צד, זה. רגע, מה אמרתי? זה. This is my don'ts, don't do. 2 hours later. רגע, יאללה, בואו נעשה את זה, עשה, אוקיי, don't, אוקיי. סרום לעיניים, אני מניחה, טפ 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 טפ, זה אחלה של סרום, באמת אפשר להשתמש בזה ביום, או בלילה, זה לא באמת משנה. אז מה אני לא ממליצה? זה להתחיל להעמיס שכבות על האור. אז זה הקרם עיניים שאני מאוד אוהבת שהמלצתי גם של לנקום ה-Renergy U Multi Glow, ואמרתי שהוא פשוט מעולה ביום, כי באמת עושה מין הערה מתחת לעיניים. אז אני הולכת לקחת טיפה על האצבע, ובעצם ככה מניחים עם האצבע הזו, כי ככה מפעילים הכי פחות לחץ, טאפ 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 טאפ, וממש מעט חומר. עכשיו ביום יום, מה אני לא ממליצה לעשות? לקחת גם את הקרם, ולהתחיל להניח את זה מעל הסרום. אנחנו בונים פה יותר מדי שכבות, גם אם הטכניקה שלי נכונה. זה עלול במיוחד עכשיו שקיץ וחם להפריע, להזיז, הקונסילר יתחיל לזוז. אני שמה את זה כאן, ועוד דבר שאל תעשו זה להיכנס לאזור הזה של האף-אף, עצם הגבה וכל האף-אף וכל העין, ולהעמיס את הכל עם קרם עיניים. למה לא? קודם כל זה יכול להיכנס לכם לעין ולשרוף ולהרוס לכם את כל האיפור במהלך היום. קרם לחוט. אתם יודעים שאני מאוד ממליצה ביום יום להניח קרם לחוט, נכון? נכון. אז בואו נניח קצת קרם לחוט, וזה קרם לחוט של Cora Organics Hydrating Moisturizer. אני אקח פאמפ אחד כי זה חצי פנים אז לא נראה לי צריך יותר, ואני אניח עכשיו קרם לחוט על חצי של הפנים. אבל אתם יודעים שגם ביום יום אתם אסור לכם לצאת מהבית בלי מקדם הגנה, אז don't do, זה לשים קרם לחוט מאוד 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 עשיר, ואז מעל זה לבוא עם לחוט, סליחה, הגנה לפנים, SPF 50, מאוד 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 כבד ועשיר ולבן, ונניח ככה מעל הכל. תשמעו, מבחינת הגנה, לגמרי מוגנת. אם לא הייתי מתאפרת היום, סבבה לגמרי, אחלה הגנה. אבל אם אנחנו רוצים להתאפר, אז תכף תראו. אז מה כן לעשות? למצוא קרם לחוט טוב שיש בתוכו הגנה שאנחנו אוהבים, שהוא יושב יותר טוב על הפנים מתחת לאיפור, כי אנחנו שמנו רק מוצר אחד במקום שניים. אז זה הדרמלוג'יקה שאני מאוד אוהבת, הפיור לייט, יש לו גם SPF 50, אבל ספציפית הוא קצת יותר קליל, אפילו אני יכולה לשים קצת יותר, וכמו שאמרתי זה לחוט, ויש בו הרבה דברים של טיפוח כבר בפנים, וגם המקדם הגנה. לצד של העשה, אנחנו נחכה עכשיו כמה דקות, כדי שבאמת הקרם לחוט והכל ייספג לאור לפני שאני אמשיך הלאה. לצד של האל תעשה, אני ישר עוברת עם פריימר. אז אם אתם כמוני, אתם מאוד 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 אוהבים פריימרים, אוהבות פריימרים, של Oil and Shine Control, וזה אחלה פריימר של Smashbox, הפוטו פיניש. הבעיה עם זה, זה שזה מאוד מאוד סיליקוני, ועכשיו שאני באה ואני שמה את זה מעל כל הקרמים והסרומים והמקדם הגנה, ייתן מין עוד שכבה על הפנים, ו כל המייקאפ פשוט יחליק מעל, לא יתפס טוב על האור. ואיך הייתי ממליצה לעשות את זה נכון? תכלס, תיקחו ממש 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 טיפה, המוצר נפלא.
תשתמשו בו נכון. אז תיקחו ממש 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 טיפה וללחוץ את זה לתוך האזורים איפה שאתם רוצים שיהיה מת. אז נגיד אני אצלי חשוב שהאזור הזה יהיה מת, אז אני אקח טיפה ואני פשוט תופחת את זה לתוך האזור הזה. לא צריך על כל הפנים. ושוב, למה אני עושה את הפעולה הזאת של תפיחות? כי כשאני באה ואני עושה מין דבר כזה, פעולה כזאת עם הידיים, אתם מכירים את זה שהקרם הגנה הופך להיות מין גרגרי כזה, מתחיל לעשות כילופים על האור, אז אנחנו לא רוצים את זה. אז אנחנו נניח בתפיחות. עד שזה מרגיש שזה נתפס. אפשר לעבור הלאה למייקאפ. אתם רואים שאצלי הפנים שלי קצת יותר בהירות באמת מהגוף, זה בגלל שאני עושה שיזוף מלאכותי עם קרמים על הגוף, אני לא משזפת את הפנים. אבל, גם אם אתם לא עושים את זה, אצל כמעט כולם, במיוחד בקיץ, הגוף הרבה יותר שזוף מהפנים, כי אם אתם תלמידות טובות ואתם מקשיבות לי כבר כמה שנים, אתם מסתובבות עם מקדם הגנה, אתם לא משספות את הפנים, אתם מסתובבות עם כובע, אתם משתדלות להיות בצל, אבל הרבה פעמים באמת האזור הזה של הכתפיים והידיים תופס צבע גם מבלי שאנחנו שמות לב. טעות מאוד מאוד נפוצה שאני רואה אצל הרבה אנשים זה שהם פשוט משתמשים באותו גוון מייקאפ שמתאים לפנים שלהם ולא מתאימים את המייקאפ לגוף. ועוד דבר, לוקחים את המייקאפ ככה על האצבעות ומתחילים לעשות את זה על הפנים. No! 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 גם מאוד מאוד קשה לי להגיע, כמו שאתם רואים, למשהו אחיד ויפה. גם יש נטייה להמיס יותר מדי מייקאפים משתמשים בפנים, בידיים, סליחה. ואתם רואים שעם האצבעות שלי הכל כזה נתקע, במיוחד מעל השכבות. הגוון מתאים לי בפנים. הוא מתאים. אבל אתם רואים איך פתאום עוד יותר בולט ההפרש בין הפנים והגוף שלי. אני לוקחת ממש קצת. אבל תכף תראו כמה זה נראה כמו איזה שפחטל על הפנים. למה עם האצבעות? למה? אנחנו המצאנו דברים הרבה יותר טובים, אז למה? למה? אותי זה משגע שאני רואה אנשים מניחים מייקאפ עם אצבעות. עכשיו, יכול להיות, יש מקרים ויש מייקאפים מסוימים שזה יכול לעבוד, ואם לקחתי ממש מעט, ואם אני ממש ממהרת, ואם אין לי את הדברים הנכונים איתי, אז סבבה, אני אסלח לכם, אני לא אזרוק אתכם בכלא בגלל שעשיתם את זה. אבל אני פה כדי ללמד אתכם מה שיטה יותר טובה פשוט. עכשיו עוד משהו זה כאילו להעמיס את המייקאפ בתוך הגבה, תעמיסו, תעמיסו סביב העיניים, כל מקום, בואו נשים גם על השפתיים, והופה! זה אחלה מייקאפ, כן? אז זה יושב טוב, גם עם האצבעות, נראה טוב. אבל אתם רואים איך פתאום זה גם נורא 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 בולט. בצד השני, אנחנו ניקח מייקאפ שמתאים לגוון של הגוף, של השיזוף. ספוגית. אנחנו נרטיב את הספוגית, מלא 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 מלא, ננפח את הספוגית, שהיא תהיה לחה, לא רטובה, כדי שהיא תפזר לנו את המייקאפ כמו שצריך על הפנים, ואנחנו רוצים שבאמת היא תהיה רכה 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 ולא קשה. אנחנו ניקח את המייקאפ מגב כף היד, ו... שימי את זה על הצד הלא נכון. זה פשוט... like so obvious שאת עשי את זה. אין, טפשת זה לא משהו שעובר אחרי לידה, אני אומרת לכם. אנחנו נתחיל לתפוח את זה על הצד הנכון, על הדוז, ואנחנו נעשה bounce, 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 bounce. אנחנו מפזרים את זה בצורה טובה, ככה, בתפיחות, כדי לקבל את הכיסוי הדק, דק, דק שאנחנו רוצים. זאת אומרת, הכיסוי הגבוה, אבל עם שכבה דקה. אנחנו לא רוצים שהמייקאפ יישב לנו בין השערות, יבליט לנו נגבוביות, יבליט לנו מרקם, שניצא החוצה לשמש. אתם מכירים את זה שיוצאים החוצה לשמש ואז את מסתכלת על מישהי וכאילו את רק רואה את המייקאפ יושב לה על האור? אז ספוגית זה משהו שמאוד מאוד עוזר למנוע את המראה המאוד לא אטרקטיבי הזה של מייקאפ שיושב על האור. ואם אני אתרחק טיפה, אתם בהחלט יכולים לראות איך הצבע הזה, שהוא קצת יותר כהה, אתם לא תראו פה הבדל דרמטי, אבל אתם יודעים, רואים איך שזה משתלב לי הרבה יותר טוב עם הגוף. זה לא קשור, לא קשור. זה קשור. אוקיי, קונסילר, אז אתם בטוח מכירים את זה, אני לא צריכה אפילו להסביר מה קורה כאן עם המשולשים הבהירים המוגזמים מתחת לעיניים. ופה, פה, ונכון, אנשים אוהבים לעשות גם את זה? I'm gagging.
Yeah. לא, חברים, לא ביומיום. ממש, יותר מדי, יותר מדי, תראו, תראו, יותר מדי. זה גם בהיר מדי, יותר מדי. What? אתם יודעים מה? אנחנו גם מאוד אוהבים לקחת את זה על כל האף-אף שלנו. נכון? אוהבים לעשות גם את זה. לחסות את כל מה שקורה פה. כי זה אחלה אחלה בסיס לאף-אף. כדי להעלים את כל הגוונים. המטרה של הקונסילר זה להסתיר. זה המטרה. אז הנה, זה מה שהוא עושה. הוא מסתיר, הוא מסתיר נהדר. מסתיר הכל. ותראו מה עשיתי. בגלל שפשוט הנחתי כל כך הרבה קונסילר על כל הפרצוף שלי, במקום לראות הערות או איזשהו definition, איזשהו תלת מימדיות בפנים שלי, פשוט הנחתי בכמויות יותר מדי קונסילר, והפכתי את עצמי לקספר. לגמרי. מה אתם אומרים? פחות. אז מה כן נכון לעשות? ביום יום אנחנו רוצים מראה שאנחנו בעצם מסתירים באמת את הקיוט הזו, ואנחנו רוצים טיפה בהירות. אז אנחנו ניקח טיפונת נגיעה של קונסילר, קצת יותר קטמטם, ונשים נגיעה איפה שאנחנו בעצם רוצים לנטרל את הקיוט. או, אתם רואים איזה יופי? וואו. נגיד אנחנו רוצים טיפונת הערה, כי הערות זה דבר טוב. חזרתי לקונסילר הבהיר, אותו קונסילר שהשתמשתי מקודם. אני רוצה לתת כאן מין הערה קטנה, נכון? הערה קטנה, סבבה. רוצים פה באמת את ההערה? קטנה. רוצים פה? קצת ביום יום. לא צריך להיסחף. ברגע שאני מתחילה לתפוח את זה עם הספוגית, אתם רואים שזה לא מתפזר יותר מדי. אנחנו נשארים באזורים שאנחנו רוצים בעצם את ההערה. זה בהחלט נותן לי הערה. לא צריך הרבה. טוב, פה אני לא יודעת אם תראו, כי גם ככה כבר הכל פה בצד הזה נורא נורא בהיר, אבל נגיד אני רוצה טיפונת הערה כאן. אתם רואים? יש לי, אני מקווה שאתם רואים את זה, יש לי הערה כאן. וכל שאר הפנים שלי נשאר בגוון נורמלי. That's enough. אם אני אתקרב קצת, אתם תוכלו לראות שכבר פה דברים מתחילים לזוז, ואופס, פתאום אני גם מתחילה לראות עוד פעם את הורידים ואת כל מה שקורה כאן. אז אם אתם רוצים באמת שכל מה שקורה על העיניים שלכם לא יזוז במהלך היום, אני מאוד ממליצה פריימר, זה של טום פורד, יש של Urban Decay, של Too Faced, יש של אופרה, יש של מלא מותגים, קצת פריימר לעיניים, שכבה ממש ממש דקה, אפילו ככה עם האצבע, לתפוח על כל האפף, כל מה שקורה כאן, ואז כשאני אבוא עם קצת קונסילר, זה יתפס. עכשיו, תכלס ביום יום, אני לא חושבת שצריך, אבל אם זה משהו שמפריע לכם, אין בעיה. טיפונת פריימר, זה הופך את המשטח הזה למין סוג של דביק. טיפונת קונסילר, ככה. טיפונת קונסילר. טיפונת. טאץ' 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 טאץ'. כיסיתי את כל המרקם, את כל הורידים, את כל הצבעים, את כל הגוונים. יש לי אחלה אפף. להתחיל איתו את הבסיס. אבל שוב, ביום יום, אני לא יודעת מה איתכם, לי אין זמן לכל הסטפס האלה, אז בגדול, אני שמה קצת פריימר, וישר עוברת עם הצלליות. בואו נפדר את הפנים. קצת פודרה שקופה של Laura Mercier, שאני גם מאוד מאוד אוהבת. כל המוצרים שאני משתמשת בסרטון הזה, זה מוצרים שאני אוהבת. המטרה היום זה לא לדבר על מוצרים שאני פחות ממליצה, אלא טכניקות. אז אני לוקחת, ואני בטוחה, בטוחה שאתם חושבים שאני הולכת להגיד עכשיו, Don't bake. אתם יודעים מה? זה לא נכון. אני הולכת בצד הטוב, אני מתבלבלת בין הצדדים, ממש בעדינות עם ספוגית לחה, לקחת קצת פודרה ולהניח מתחת לעין. כי אני כן רוצה שהאזור הזה יתייבש לי, אני כן רוצה שהאזור הזה יהיה לי עמיד. אבל מה שאני לא אוהבת, חכו, זה שלוקחים א', מברשת לא קשורה לכלום אבל בסדר, ניקח מברשת, Woo, there we go, yeah, that's what I'm talking about. Let's bake. כן, כאילו אנחנו ממש מכינים פה עוגיות או משהו. Bake, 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 bake. עכשיו אני נראית כמו ישראל מתייבשת. אל תעשו את זה ביום יום. אתם יכולים to bake, אבל בעדינות. ורק איפה שאתם באמת רוצים שדברים לגמרי לא יזוזו. בשאר הפנים, עם מברשת ככה גדולה, נגיד אני אוהבת כמו ה-BBP, עם טיפונת פודרה, ו... בתפיחות, פשוט לייבש את שאר הפנים. צריך פודרה, אבל לא הרבה. ייבשתי את הפנים, זה נראה נהדר,
עדיין יש לי כאן את ה... כאילו את הסקין שלי, רואים פה אור, חי, נושם, זה לא כאילו... נעבור עכשיו לגבות ואנחנו נסרק את הגבות כלפי מעלה. בצד של ה-don't do, אל תבואו ותציירו לעצמכם את הגבה המושלמת עם כל התיקונים, עם הצורה שאנחנו חושבים שכולם רוצים, מאוד מרובה, מאוד כאב, ותקשיבו, אני משתמשת עדיין בטופ, זאת אומרת, אני משתמשת פה בגוון בהיר, בגוון הנכון לי. אני אפילו לא נכנסת לזה שיש כמובן טעויות בבחירת גוון לגבות. זה כבר משהו אחר, אבל כל זה שאנחנו בעצם עושים כאילו גבה מושלמת, snatched, oh yeah, האמת שזה נראה בסדר. גם כשאני מנסה לעשות משהו כאילו מוגזם מדי, זה לא יוצא לי מוגזם, אז בואו נגזים אותו יותר. כשאני רואה את זה, יו, בגדול בא לי למות. אז מה אני כן ממליצה? יד מאוד מאוד עדינה כלפי החלק הפנימי של הגבה, ובאמת כמו שאתם רואים, אני מעולם לא סוגרת פה את הריבוע הזה. זה, לא. לא, זה כן, לא צריך יותר. ביום יום אני מאוד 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 ממליצה על מסקרה שקופה לגבות. מכירים את האפליקטורים האלה שמגיעים בתוך אריזות של צלליות? ספאם, אל תעשו את זה, אלא אם כן באמת נתקעתם על אי בודד, רק אתם והאפליקטור, אז אולי אני אסכים לכם להשתמש בה. אל תקחו את האפליקטור עם סתם, נגיד נעשה משהו עדין היום, אוקיי? אז נגיד אנחנו רוצים את הגוון הזה, בואו ניקח את הגוון המהמם הזה מתוך הפלטה של The Game Changer. ונעמיס קצת צללית, אוקיי? ועכשיו, don't do. נניח את זה ככה על כל האפף, צבע יפה ככה, ניטרלי. מאוד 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 לביש, ונשים את זה ככה על כל האף-אף. אחלה! ועכשיו נגיד עם האצבע אני טיפה יטשטש את זה, כי אנחנו רוצים הרי מעבר יפה, נכון? הנה. ואולי קצת אייליינר כאילו ביום יום? Why not? We love a little eyeliner. עושים eyeliner יפה, שבעצם האייליינר שלי פשוט אחיד, פס ישר, אתם רואים? עצמתי עיניים, פס ישר. סיימתי ככה ממש בסוף העין. המסקרה של בנפיט, מסקרה נהדרת, ואנחנו פשוט נעמיס פה מלא מסקרה, כי מסקרה זה דבר יפה. יאללה, בוא נשים פשוט מלא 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 מסקרה, ובואו נשאר פה עכשיו שעה, כמו שאני רואה הרבה אנשים עושים, פשוט שעה. נתחיל להזיז, לסדר את כל הריסים כמו שאנחנו רוצים. That's good. עוד, רגע, עוד, רגע. הנה יש פה איזה גוש קטן, נמשיך לבנות אותו, נטפח אותו. מהמם. אבל אני לא נראה לי צריכה לשים מאסקרה על הריסים התחתונים, כי זה לא קשור, זה כזה לא קשור, אנחנו עושים כזה רק פה. טוב? אז זהו שלא. נגיד, וזה באמת הלוק שאני רוצה, אני רוצה לוק של כזה חם ונעים ליום יום, אני לא רוצה יותר מדי. תראו מה אני כן ממליצה לעשות, קודם כל אנחנו נשתמש במברשות טובות, איכותיות, אנחנו לא נשתמש באפליקטורים ולא באצבעות. אנחנו ניקח קודם כל גוון שדומה פחות או יותר לגוון שלנו, אבל הוא קצת יותר כאב והוא יכול לשמש לי כגוון מעבר. וקודם כל אני שמה את זה כגוון מעבר. כמעט כמעט תמיד יש כמובן יוצא מן הכלל, אבל נורא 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 יפה לשים גוון מעבר, ואז אפשר לשים את הצללית שאנחנו בעצם רוצים. ועכשיו, אני לא הולכת לעשות את זה עכשיו מסובך, לא צריך להשתמש ב-700 צלליות ביום יום. אני חוזרת לאותה צללית שבעצם רציתי להניח, מניחה את זה על כל האפף, ופשוט עם המברשת אני יכולה להגיע לתוצאה הרבה יותר אחידה, הרבה יותר קל לטשטש את זה, הרבה יותר קל להגיע כאן לסיומת של העין, כמו שאתם רואים, לסיומת של האפף,
ולטשטש כלפי מעלה לתוך הצללית מעבר. בגלל שאנחנו קודם את הצללית מעבר, תראו איזה מעבר יפה יש לי פתאום. פתאום הכל מטושטש יפה. אתם רוצים יותר? עוצמה של צבע, אין בעיה, קחו עוד, תעניחו עוד, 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 עוד. אני חוזרת למברשת לטשטושים שלי, זה הקריסוויז, ואני מטשטשת טיפה את המעברים פה שוב, ועולה כלפי מעלה, ועם שריות. אנחנו נתחום כאן קצת למטה, בקטנה. אייליינר שלי ביום יום, וזה גם משהו שאני רוצה להגיד באופן כללי, מאוד מאוד תלוי במבנה העין שלכם איזה אייליינר אתם עושים, אבל באופן כללי, אם אתם רוצים אייליינר ביום יום, קודם לתחום צמוד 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 לקו הריסים, לעשות טיפונת, אתם לא חייבים להגזים, אתם פשוט רואים איך זה מוריד ומפיל את העין, אתם רוצים להרים את העין, אז בסוף תעשו יציאה אפילו הכי קטנה, ותמלו את כל החוסרים. רוצים שזה יראה מושלם? טיפונת תרימו וקצת כאן בפנים, כדי שלא נראה את החוסרים בקו הריסים. רוצים שהכל יראה באמת טוב? קחו מעגל ריסים, אתם לא מבינים איזה הבדל זה יעשה לכם. ועם אותה מאסקרה, במקום לבנות 7,000 שכבות, אתם יכולים לבוא צמוד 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 לקו הריסים, ו... לאט לאט להבריש את הריסים ולהרים אותם כלפי מעלה, ובעיניי זה נראה הרבה יותר עדין, הרבה יותר סטייל, הרבה יותר מחמיא לעין, הערמה הזאת של למעלה והחוצה, במיוחד עם האייליינר הקטן הזה. עם המברשת The Sharpen Pencil אני לוקחת טיפונת מאותו גוון ואולי קצת ממשהו קצת יותר ככה ערבוב, ואנחנו בעצם רוצים לתת הרמה לעין שלנו, זה תמיד נורא נורא מחמיא. אנחנו ניקח את זה ואנחנו נניח את זה פה באזור החיצוני של קו הריסים, ככה ממש בקטנה, אפילו לא יותר מדי. אם אני אסתכל קדימה, זה משהו שרוב האנשים לא היו שמים לב בכלל שעשינו, אבל משהו כל כך קטן שאנחנו נשים לב. זה מה שחשוב, רק מה שאנחנו שמים לב, לא מה שאנשים אחרים שמים לב. ניקח טיפה מאסקרה ונשים גם שם, בחלק החיצוני של העין. אנחנו נעיף את כל הבייקינג הזה, ואתם יכולים לראות שעדיין נשארנו עם פרצוף קספר. היי סקסי, נו? מה סקס ברונזר? אני משתמשת היום בפלטה מידיום דארק, זה נו בריינר. זה הברונזר. ניקח מלא ברונזר. ומה שאנחנו נעשה עם הברונזר, כי בגלל שאנחנו נורא נורא בהירות, אנחנו רוצות לשזף את הפנים, נכון? ושזה יש ברונזר. נו, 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 נו. Oh yeah, let's do that. בוא נשזף את הפנים. נשזף, נשזף, נשזף. Oh, that looks good. גם על האף הרי אנחנו רוצים לשזף. האמת, זה נראה טוב. אני מנסה לגרום לזה לא לראות טוב. לא, אתם רואים, כאילו, אתם רואים שזה כאילו, זה כבר שאני כבר, כאילו זה מגצריק. לפעמים דרך המצלמה הדברים נראים יותר טוב ממה שהם במציאות. קונטור, כי זה הגוון קונטור למי שפספס. אחלה גוון קונטור, מאוד שוקולדי, מאוד פיגמנטי, ואנחנו נעשה את הפעולה המאוד נכונה הזאת. No, not a good look, לא, מה זה? לא, למה אני רואה אנשים באמת יוצאים ככה מהבית? כאילו, מפה, אוקיי, סבבה, אבל הו, וואט, זוכרים את האפליקטור המאוד נחמד שלנו שהיה עם הצלליות? אז גם עם סמקים יש אחלה אפליקטורים. מגיע ככה, לפעמים אפילו משקיעים בזה ממש ושמים את זה בתוך סלוטייפ, צריך לפתוח את הסלוטייפ. ואז אנחנו ניקח את האפליקטור הזה, שכמובן מאוד מותאם לגודל של הלחי שלי, זה הרי ברור, לא? ואנחנו ניקח מהסומק היפהפה, ו... בסומק, הרי אנחנו יודעים לא לשים על תפוחי הלחי העין, כן? כי כליצן, אני לא רוצה לראות כליצן. אני רוצה לכתב עוד קצת את הפנים, אז נעשה גם את הפעולה הזאת, שאני רואה מלא אנשים עושים, ונשים פה את הסומק. ככה. בואו ניקח את האצבעות ופשוט נעשה ככה. כי הרי האפליקטור עשה לי פס על הפנים, אז אנחנו פשוט
נעשה מין דבר כזה. וזה יגרום לזה להיות מטושטש היטב. אני רואה מלא בנות עושות את זה, משתמשות באצבעות כדי לטשטש את הדברים, ואתם יודעים, זה ממש עובד. שנייה, רגע, שנייה. אשלי, למה את ככה מוותרת על הגלו? אנחנו צריכים גם להיות גלווים. אז בואו ניקח גם את הגוון הזה. ונשים קצת מעל הכל, הרי את אמרת שזה טופר לכל הפנים, אז ולסיום אנחנו ניקח את ההיילייט כי הוא מהמם, ואנחנו נניח אותו בכל האזור הזה, כולל כאילו כל מקום ששמנו בעצם קונסילר אנחנו רוצים היילייט, לא? אז כל האזור הזה וכל האזור הזה, ואנחנו ככה נעיר את כל הפנים. אולי נשים גם קצת על הסנטר, כי אנחנו רואים מלא אנשים באינסטגרם או ביוטיוב עושים את זה מאיזושהי סיבה לא ברורה, ואז הסנטר נראה נורא נורא מזיע. בוהק על חלל, כן, על חלל, is that a word? I don't know, did I just make it up? אבל תראו איזה יופי אני נראית. רואים שזה בהיר, וזה כהה, וזה בהיר, וזה כהה, ואני נראית כמו מעבר חצייה. בואו נעשה את זה נכון, בבקשה. אנחנו ניקח שוב את הפלטה המדהימה, the medium dark palette. ואנחנו רוצות להיות שזופות, נכון? אני אשתמש בבדיוק אותה מברשת. אבל אני אקח מעט חומר, כי זה פיגמנטי. ובמקום להתחיל לעשות את הפעולה הזאת שעשיתי מקודם, אני אגע בתפיחות נכון. איפה שאני בעצם רוצה להיות שזופה, ואני מניחה את זה בתפיחות כדי לא לפזר את זה על כל הפנים. אני רוצה להיות פה שזופה, אבל אתם רואים איך קיבלתי שיזוף ולא פסים של ברונזר, שיזוף בתפיחות. וואו, עכשיו אנחנו יכולים באמת לעשות את ההצללות. אז עם ההצללות אנחנו ניקח נגיעה קטנה, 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 ואפילו ניגע קצת בגב כף היד או בכל אזור אחר בגוף כדי להוריד, כי אנחנו רוצים פה ממש בקטנה, ואני לא אעשה את הפרצוף הזה, ואני אקח את זה למטה. אני בעצם מתחילה מהשורשים של השיער בתוך השקע הזה, והכיוון שלי הוא הרמה, להרים, ואני מפסיקה את הקונטור בערך כשהגעתי לזווית החיצונית של העין, ואני עושה את זה בתנועות מאוד מאוד רכות, מאוד עדינות, כדי לתת את החיטוב הנכון. ונגיד ואני רוצה להמשיך ולטשטש משהו, אני לא אשתמש באצבעות שלי, אני יכולה לחזור לספוגית, ועם הספוגית אני יכולה לטשטש מעברים, וזה ייראה פשוט נהדר. אנחנו נשתמש באותו צבע, אנחנו נשתמש בנגיעה קטנה של הסומק הכתום, ואנחנו נניח על התפוחים וכלפי מעלה ביד מאוד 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 עדינה. עכשיו שוב, מה שאני מאוד אוהבת בפלטה הספציפית הזו זה שזה באמת גולדן, זה נותן מראה שזוף, ולכן זה לא משנה איזה גוון אור את, כי כמו שאתם רואים אני מאוד בהירה, אבל אני בהחלט אוהבת את הפלטה הזו של המדיום דארק. פשוט עם יד עדינה ועם הסומק הקטמטם חמרה הזה, אני משזפת בעצם את הלחיים שלי, ואני אפילו מעלה איתו קצת כלפי מעלה. Oh yeah, I like that. ונגיד אני רוצה שהמראה הזה גם יהיה עם קצת גלו, אז אנחנו ניקח מהגלו טיפונת, תמיד אפשר לבנות עוד. חיוך קטן, מעט גלו, לא מבליט את כל הנגבוביות. ואם אני רוצה היילייט, אני לוקחת קצת מההיילייט, ואנחנו נניח את ההיילייט רק באזור הבולט הזה, שאני רוצה בעצם להעיר. ביום יום, לא צריך היילייט בעוד מקום בפנים, זה מספיק, זהו. אני מתקרבת טיפה כדי שתוכלו ממש לראות איזה הבדל הגלו פה, שזה עדין ומחמיא ובמקומות הנכונים, לעומת כאן, שזה באמת מבליט פשוט את כל המרקם, את כל הנגבוביות, הכל. אתם יכולים לראות איך הכל נתפס פה הרבה יותר חזק, גם בגלל השכבות של הקרמים, ושכבה מעל שכבה מעל שכבה, והווה והווה והווה. בסוף, אתם יכולים לראות שאפילו בצד הזה, אני כבר מתחילה להיות מבריקה יותר מהר, מבצד הזה. המבריק הזה זה בגלל שכל השכבות, גם עם הפריימר
oil ו-mattifying ו-oil free mattifying או סופח שומנים וכולי, הוא לא מצליח להתמודד, ההפך, המייקאפ פשוט מחליק ממנו, הכל שם זז, הכל מחליק. אני תוך כדי, רגע, איפה? אני תוך כדי יכולה כבר להראות לכם איך שאני כבר נראית מבריקה. עוד לא יצאתי מהחדר. אנחנו מסיים עם טעויות נפוצות שאני רואה בשפתיים. עשינו את האיפור, הגענו לשלב הזה, ופתאום אנחנו נזכרים שבשפתיים יבש לנו. אז אנחנו לוקחים איזשהו לחוט לשפתיים. נניחים על... גם מעל המייקאפ, שזה בכלל נהדר. ואנחנו רוצים לתחום את השפתיים. אז אנחנו באים עם... תוחם שפתיים מעולה של ג'פרי סטאר בגוון I don't remember, ואנחנו בעצם תוחמים את השפתיים. עכשיו אנחנו הרי לא מרוצים עם השפתיים שלנו, אנחנו חייבים להגדיל אותם, אז guess right, עוד קשה להגדיל את השפתיים שלנו גם מעל לחוט, כי פתאום הכל פה מחליק וזז. ורגע, מה קורה? למה זה לא תופס פיגמנט? למה זה לא תופס פיגמנט? כי יש לך לחות על השפתיים, זה לא יכול להתפס כי הוא לא מצליח. אז מה שצריך לעשות, רגע, רק נשלים עם זה. הרי אנחנו רוצים להגדיל באופן מוגזם. הנה, אתם רואים שאיך על המייקאפ זה נתפס, אבל על השפה לא. אז מה שבעצם אני ממליצה לעשות, זה כן תניחו את הלחות על השפתיים, אבל אז תשתמשו או באצבע, או אם אתם רוצות להיות קצת פחות ג'יפה. הכי טוב זה לקחת מקל אוזניים כזה, אם אתם רואים, יורד גם השכבות של המייקאפ שיש לי על השפתיים, וגם אני בעצם מרימה את הלחות, כי אני קיבלתי קצת לחות, ועכשיו אני רוצה באמת להתאפר, ואני רוצה שהעיפרון הזה יהיה עמיד, ושאני באמת יצליח לתחום כמו שצריך, ושהצבע יתפס. אז אני אפילו קצת מגלגלים, הפעולה זה קצת לגלגל את זה אפילו על השפתיים, ועכשיו אני יכולה לתחום. אתם רואים איך פתאום, וואו, אוקיי, היי, how are you? ג'פרי סטאר עושה אחלה אפרונות, פשוט לא ידעתי את זה כי ניסיתי לשים את זה מעל הליפם וזה לא עבד ולא הבנתי למה. ביום יום אתם רוצים להגדיל, תגדילו, אבל לא מוגזם, לא כמו מה שעשיתי כאן, שהעיפרון לא יזוז לכם במהלך היום לאף, פתאום תגלו את זה בכל מיני מקומות בפנים. עוד טעות שאני רואה שהרבה אנשים עושים, זה הם תוחמים את השפתיים ואז נכנסים ישר עם איזשהו גלוס, ואז אנחנו בעצם נשארים עם המראה המאוד לא מחמיא על זה של גלוס שעולה מחוץ לגבולות השפתיים, ואז עוד יותר מבליט את זה שאנחנו בעצם הגדלנו את השפתיים. או מה שאפשר לעשות שהרבה יותר מחמיא, אם לא רוצים ליפסיק, רוצים רק איזשהו משהו עדין כמו גלוס, אז אפשר בהחלט להגדיל. ואז עם העיפרון אני מטשטשת טיפה את הגבולות, שוב אפשר עם האצבע, או אם אתם רוצים להיות קצת יותר מקצוענים, אפשר להשתמש במברשת לשפתיים. ניקח מברשת לשפתיים ונטשטש את כל מה שקורה כאן, ואם אנחנו רוצים גלוס, אנחנו ניקח טיפה מאותו גלוס, ובמקום פשוט להניח על הכל, אז להיזהר לא לצאת מגבולות השפה. אז הנה אתם יכולים לראות את ההבדל בין העשה לאל תעשה. עכשיו שוב, נואנסים מאוד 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 קטנים, וגם הצד הזה נראה סבבה, כאילו זה לא שזה נראה מחריד, זה בסדר, אוקיי? שוב, זה לא כאילו בא להראות לכם מחריד יפה, לא, אבל טיפים קטנים שיגרמו לאיפור שלכם לראות קצת יותר פיין, קצת יותר נקי, קצת יותר מסודר, קצת יותר מקצועי, ובהחלט גם ירזיק לכם הרבה יותר זמן. כי אם אני עכשיו באמת אתקרב, רגע שנייה תראו, אני חושבת שכבר אתם יכולים לראות שאת הצד הזה זה פשוט נראה הרבה פחות טוב. אתם יכולים לראות איך תוך שנייה הדבר הזה יזוז. אם נגיד אני באה ואני שמה משקפי שמש, זה יעשה לי ממש פס במייקאפ פה, בגלל כל השכבות של הטיפוח מתחת, וכאן הרבה פחות, הרבה יותר סמוד, הרבה יותר נגיד על המצח אתם יכולים לראות, אני חושבת, את ההבדל. דברים קטנים, אתם יכולים לראות איך המאסקרה כאן, שהיא מופרדת, אני חושבת, הרבה יותר פותח את העין, הרבה יותר מחמיא מזה שפה הכל כזה קצת נראה משעמם כזה, לא יודעת.
Oh my god, I totally just sneezed all over myself. That was gross. אם אהבתם את הסרטון וזה הצליח ללמד אתכם משהו, אם קיבלתם איזשהו טיפ חדש ממני, אני אשמח לדעת, תרשמו לי למטה בתגובות מה למדתם חדש מהסרטון הזה. ואם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח כמובן, ללחוץ לו לייק, זה משהו קטן שאתם עושים שעוזר לי המון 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 המון. אז אני אוהבת אתכם, אנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys. Bye.